היי, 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 שלום היי צילי, ציפ, היי, שלום אורח, היי אמרת לי אריאל, משהו, אריאל רובינשטיין, פרופסור אריאל פרופסור רובינשטיין, פרופסור בשבילך, לכלכלה, אריאל בשבילך, אריאל בשבילו, בשבילך, בשבילו, לא בשבילנו. כשאנשים פונים אליי בשם פרופסור, אני מסתכל ככה כדי לראות, גם אני לא מרשה לסטודנטים פרופסור. לקרוא לי פרופסור, גם אלה שבאים מקוריאה למשל עושים לי ככה, ואני אומרת never again, ממש, highly רק ציפי, decorated, פרופסור highly אריאל. decorated, היילי right. דקורדת. הוא חבר בקיצור, קוראים לי אריאל, ותראי איזה טרגדיה קרתה. כשהייתי ילד, אריאל היה שם כל כך נדיר. באמת? הייתי כל כך גאה בזה, ולפעמים היו מתבלבלים והיו קוראים לי אריה או אוריאל. עכשיו אני מסתכל לקראת ראש השנה ברשימת השמות הפופולריים, ואריאל נדמה לי אריאל? מקום 11. זה הכל בגלל המתנחלים והלאומיים, נכון, אוי וגנבו לי אוי את השם. אוי נכון, אוי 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 אוי. אנחנו נצטרך ללכת לשם איכשהו, כמה ש... רגע, רגע, קודם כל בתי קפה. אוקיי, בתי בתי קפה קפה. הכי שווים בניו יורק ובתל אביב ובירושלים. אבל לא, אבל שניים בכל מקום, אחרת אנחנו אוקיי. לא, כן. לא, לא, אבל זה נשמע כמו, אני כאילו אני מבקר בתי קפה, את צריכה לקבל את ההקדמה, למה בכלל, למה התכנסנו בנושא הזה. לא בתי התכנסנו קפה זה לנושא לא, הזה. אני לא, אני חושב רוב האנשים שמקשיבים או צופים ברעיון הזה, או בשיחה הזאת, לא בטח מחפשים בתי קפה עם קפה טוב, קפה משובח. כולם חוץ מחפשים ממני, בתי אני קפה. רק נס קפה, תקשיבי, המצחיק הוא, אנחנו תכף נגיע אליך, המצחיק הוא, שהוא הולך לבתי קפה, מה זה הוא מבין בהם, אבל מה הוא שותה? נס תה. קפה אליט, יש לו, הוא בא לאמריקה עם קפה אליט בשקיות, אני אז לפחות רגע. שותה פולדריץ'. אריאל, אז אתה בוחר את בית הקפה לא לפי הקפה, לא, הוא אלא מביא איתו את לפי הקפה. המקום. הוא מביא איתו. אז מה המקום הכי מדליק היום ב... את חושבת שזה בדיחה? זה הוא ואני שותים נס פתאום, קפה. אני לא, אליט לא משלמים לי. יפה. מה המקום הכי מדליק בניו יורק? זה לא, קודם כל מנהטן עכשיו היא בבעיה, כי בגלל הסיבות הכלכליות אני מניח, אז בתי הקפה מהסוג שאני מחפש אותם הם די נדירים. למעשה בסביבה שאנחנו נמצאים, בסביבת NYU, בכלל אני לא מוצא שום מקום כזה. צריך לומר עוד דבר אחד, וזה שאני מחרים רשתות. רשת מוחרמת בתור כל בית קפה, כל עסק שיש לו יותר מאשר שני סניפים. שני סניפים זה בסדר, יותר לא. אז באזור שמצפון לקולומביה, יוניברסיטי, אני לא חושב שאני לא מוצא היום שום בעיה, בעבר, היום לא, אין. היום אין. יש, המקום הקרוב בי, אז יש בתי קפה בהרלם, יש את הבית קפה המיתולוגי של ההונגריאן פסטרי שופ, הונגריאן קפה, שהוא באמת מקום מאוד מיוחד, ושיש לי אליו הרבה סימפתיה, וזה בעצם המקום הקרוב ביותר לכאן. יש את וואו. המקומות שנמצאים בברוקלין, ואם אני רוצה באמת לא, זה לבלות ממש עובד בזה. חצי... כן, כן, לא, לא, אני חצי יום, אם אני רוצה חצי יום לעבוד, אני לוקח את הרכבת, את האל, ואני הולך למשל לעוד פוקס. עוד פוקס זה בית קפה מאוד חמוד, שנמצא בגרין פוינט, זה השכונה הפולנית של אין ברוקלין. הפולנית, נכון. אז קודם כל זה לחזור הביתה, זה גם... יש גם הרבה ישראלים, אגב. אני לא מדבר פולנית, אבל בכל זאת זה, כן. יש איזושהי חיבה לאזור. ודבר שני, אני לא מבין בדיוק למה, אבל זה אחד המקומות היחידים שאני מוצא בו שלווה בניו יורק. שלווה. אני שם היית על מי שמחפש, הבוקר, לא תקפה את השלווה. אין שם אוכל. האוכל הוא, יש שם איזה פה ושם בואסונים או דברים כאלה, זה הכל. הקפה, אני לא יודע, כי אני מבקש ממנו... אחת מהשתיים, או שאני מבקש נס קפה, כוס מים, ואני מחליף את הנס קפה הזה, או לחליפין יש מה שאני קורא בעברית קפה דלוח, שזה אני מבקש מהם משהו כמו רבע קפה ושלושת רבעי מים וטיפה חלה, ואז כמובן יש שאלה מעניינת אחרת שעולה, וזה כמה הם גובים בשביל זה, שזה שאלה מאוד, זה נכון, שאלה... הם לוקחים ארבע איתך דולר, מחיר מלא? מחיר מלא? שלושה דולר ורבע? זו שאלה שאני כבר עשיתי עליה דוקטורט שלם, והתזה שלי היא שככל שהמקומות הם פחות יוקרתיים, ככה אני אשלם פחות. כלומר, יש איזשהו דווקא אצל הסוחרים, גם אצל הרוכלים במרכאות שעומדים אני פה, קונה מהם. ואין, זהו, שאני קונה מהם, אז הם לא מסוגלים לקחת ממני את המחיר המלא, הם פשוט דולר. לא...
לים. אני מציע להם את המחיר המלא, ועבור כוס קפה עם טיפה, רבע קפה ופלוס ומים, הם יגבו ממני רק דולר אחד. לא, זה מה שזה עולה. גם עם כפית מלאה. לא, לא, לא. תסביר לי, תסביר לי למה אתה נגד רשתות. זה לא עולה דולר, זה עולה הרבה יותר מדולר. תראי, לא רק נגד רשתות. אני הולכת, אבל יש לי משהו להגיד לך. הוא יצא נגד זה שהעובדים באוניברסיטאות מנוצלים. למה הוא לא הולך לרשתות? לא עובדים באוניברסיטאות, לא עובדי הקבלן. עובדי הקבלן. תגיד, למה אתה נגד רשתות? לא, שיש לי, למה אני בכלל לא אוהב בתי קפה? כי יש לי איזה מין רומנטיקה לאיזשהו מוסד של בית הקפה. מוסד בית הקפה הוא מוסד שכונתי, משפחתי, חם, מחבק, מקום שאת באה אליו ושואה בו הרבה שעות, את אולי מכירה את קצת מהאנשים מסביב, את העובדים במקום, ולא, והמקומות הם מיוחדים, לכל מקום יש את הייחוד שלו ואת האישיות של המקום. כשמדובר ברשתות, מדובר בפלסטיק. אבל אתה יודע שבעצם בניו יורק מה שקרה, בארצות הברית בכלל, שבזכות סטארבקס התחילו עם בתי הקפה בגדול, כי הכל היה מלא דיינרים, שאיך שנכנסים בבוקר זה הריח בלתי נסבל, ובעצם כל הישיבה בחוץ לא הייתה קיימת, לא היו הרבה בתי קפה, לא היה הרבה כיף. לא בטוח, תראי את רג'ו, היה רג'ויים. היה דנטה היה. דברת על הוויליג', אני דברת על כל העיר. והם עשו משהו, הם פתאום יצרו, אבל הכל היה בפנים. כן. הכל היה בפנים, ובאמת לא טעים ולא... תשמעי, צילי, זה מאוד מעניין מה שקורה. אנחנו... עכשיו הכרנו את הבן אדם, קצת, משהו, פאזה של הבן אדם הזה. ולחשוב, ממכל, לדלג למה הוא בעצם עושה... אני רוצה, אבל דיברת קודם על כלכלה, על המצב הכלכלי של מנהטן. אתם קופצים מנושא לנושא, במהירות. לא, אנחנו עכשיו קופצים מהבן אדם, הכיפה. מאוד מטריד אותנו העניין הכלכלי במנהטן, כי למרות שעל פניו זה נראה שכאילו מנהטן חזרה, מנהטן לא חזרה. ושום מקום לא חוזר, כי זה לא יחזור, נוצר משהו חדש עוד לא ברור. מה אתה חושב על מה שקורה עכשיו? למה אני צריך לחשוב משהו שונה ממה שאת חושבת? לא, מעניין אותי לדעת. בגלל שאת מניחה שאני כלכלן, וכלכלן יש לי משהו להגיד. אני לא מבינה מה אתה עושה, אני לא מבינה... לא, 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 בואי נדבר עלייך. את אומרת, את לוקחת, הנחת המוצא שלך, והנחה שהרבה אנשים מניחים אותה, היא שאני, ולא רק אני ככלכלן, אז יש לנו הרבה מה להגיד על דברים שאנחנו מכנים אותם נושאים כלכליים. אני לא, תראה, מכיוון שאני ממש לא יודעת מה, שום דבר בתחום של כלכלה, ואני גם לא מבינה בדיוק מה אתה עושה בתוך התחום הזה, אז מעניין אותי לשמוע מה אתה עושה בתוך התחום הזה, ומה אתה חושב על מה שקורה, כי אני כן יש לי את המבט שלי על מה שקורה, מעצם היותי... אני חושבת שהוא יגיד לך שלא שונה ממך, מכיוון שכבר הוא גילה לך, ולי, מה דעתו על כל הסיפור הזה של כלכלה. אבל אני רוצה לשמוע אותו. יש לנו, יש שני דברים נפרדים, שאלה אחת מה אני עושה, ושאלה שנייה מה שיש להגיד על העולם. מה שיש להגיד על העולם, על המצב הכלכלי בניו יורק, ואני חושב שהוא פחות ממה שיש לך להגיד, כי אני נמצא פה רק 3 חודשים בשנה, ואני מניח שאת נמצאת פה קצת יותר, ואת מכירה יותר את המקום, ואין מושג עכשיו יותר, כמובן את מניחה, וזה, אני מבין את השאלה ואני מבין. הנחה הגיונית. הנחה היא שאני ככלכלן, יש לי הבנה אולי יותר טובה, או ידע יותר, אולי אני מתעסק בזה יותר, אולי זה מעניין אותי יותר, אז אני חושב שזה לא מעניין אותי בכלל, ואני לא יודע יותר, ואין לי מה להגיד. אתה מתעסק. עכשיו, זה לא רק על, עכשיו, זה לא רק על הנושאים הזה, מה קורה במנהטן אחרי הקורונה, או מה קורה לגבי... לא, אותי מעניין משהו אחר. מה אתה מתעסק בתחום הכלכלה, והאם הכלכלה זה מדע? שתי שאלות נפרדות. מה אני מתעסק? אני מתעסק בתחום שקוראים לו תיאוריה כלכלית. עכשיו, אם אני צריך לתאר מה זה תיאוריה כלכלית, אני אגיד את זה בצורה כזאת, קצת פרובוקטיבית אולי. בשבילי תיאוריה כלכלית, אולי תדיוק תיאוריה מיקרו-כלכלית, זה סיפורי מעשיות. אנחנו ממציאים סיפורי מעשיות. הסיפורים האלה, כמו כל סיפור טוב, הוא כן קשור לעולם,
זה לא דיסני לחלוטין, גם דיסני, סיפורים של דיסני קשורים לעולם כמובן, אבל זה לא פנטזיות מוחלטות, זה דברים שבהם אנחנו כן מתבוננים באיזושהי צורה לעולם, בהתבוננות לא שונה מאשר ההתבוננות שלכם, ומוצאים ומחלצים מהעולם איזה שהם נתונים, איזה שהוא מספרים סיפור. הצרה שלנו היא, הצרה שלי לפחות, לא יודע, שלנו, היא שאני הייתי יותר שמח להיות צ'כוב, אבל unfortunately אני לא צ'כוב, ואני לא פחות מצ'כוב, ואני לא יודע לספר סיפורים בשפות אחרות, ואני מתעסק בשפות פורמליות. אז למה המנהיגים? המעמד שלהם, שנייה, המעמד של המודל הכלכלי, או הפפר הכלכלי שאני כותב, או אנשים כמוני כותבים, אני טוען, הוא בדיוק כמו המעמד של סיפור. זאת אומרת, הוא לא אמור להיות כמו מודל מדעי, אמור להיות verified, מאושש בנתונים ובמציאות, הוא מספר סיפור של טיב הסיפור נמדד או מוערך לפי דעתי, בדיוק כמו שאת מעריכה יצירת ספרות. אבל בכל זאת יש מרכיבים מאוד מסוימים לסיפור שאתה מספר. נכון, זה אותו דבר, כמו שיש ספרות של אהבה וספרות של מלחמה וספרות של וכו'. אז מה זה ספרות כלכלית? יש ספרות כלכלית שהיא כן מתעסקת, באופן כללי אנחנו מתעסקים, תחום העיסוק המאוד רחב זה האינטראקציות האנושיות, אינטראקציות אנושיות, שבהן הפוקוס, המוקד הוא על... על מה אנחנו קוראים בעיה כלכלית. בעיה כלכלית זה בעיה שבה ישנם שני רכיבים מרכזיים. האחד, יש איזשהו, יש קבוצת פרטים, יש לפרטים, יש איזשהו שיתוף אינטרסים וניגוד אינטרסים בעת ובעונה אחת. אנחנו רוצים שהעוגה תהיה כמה שיותר גדולה, ואנחנו רוצים לקבל כל אחד חלק מהעוגה היותר גדול. יש כאן קונפליקט בין מצד אחד הצורך שלנו לשתף פעולה כדי לייצר משהו יותר, כדי שיהיה לנו משהו יותר, כדי שנהיה יותר חזקים מול האויבים וכו' וכו'. מצד אחד ומצד שני יש לנו אינטרסים אישיים שלנו שמשפיעים. ברגע שיש את הקונפליקט הזה בין האילוצים, בין הקונסטרנט לבין הרצונות של האנשים, בעיניי זה, לא בעיניי, זה מה שיוצר בעיה כלכלית. הסיפורים שבהם המרכז, הפוקוס, הוא לא אהבה ולא מלחמה ולא פוליטיקה, אלא על הסיטואציות מהסוג הזה, הם סיפורים כלכליים. עקרונית, אפשר לספר סיפורים כלכליים מוצלחים מאוד, לפי דעתי, ללא שום שימוש בכלים פורמליים. מה לעשות? ההיסטוריה האישית שלי הייתה שאני התחלתי בכלל ללמוד מתמטיקה, והגעתי לכלכלה לא מכיוון שרציתי להיות כלכלן בבנק ישראל או בפד, ולא מכיוון שהתעניינתי בבורסה, מעולם לא התעניינתי בבורסה, אבל לא התעניינתי במצב הכלכלי ובאינפלציה. התעניינתי, היה איזשהו, יש משהו מרתק בקשר שבין מודלים פורמליים לבין ובין העולם. מה זה מודל פורמלי? מודל פורמלי זה מודל שכתוב בשפה מתמטית, שבהם את הופכת להיות מציפי למספר אחד, וצילי הופכת למספר שתיים, ואני מסתכל על המשחק בין צילי וציפי כמשחק בין אחד ושתיים, ואני מתאר עכשיו את קבוצת הפעולות שאת יכולה לבחור כרגע בצורה מסוימת, ואני מתאר עכשיו את הרצונות שלך, העדפות שלך, את הפרוצדורת ההחלטה שלך וכו', ואני מסתכל על על הקואופרציה שיש בין שתיכן. אבל אתה מבודד אלמנטים. בוודאי, כמו שגם בסיפור, מה שאת עושה, בכל הסתכלות על העולם, אנחנו לא יכולים לסתכל על העולם כולו, ואנחנו גם בכל סיפור, בכל סרט שאת עושה, בכל סיפור, אנחנו מבודדים קבוצה קטנה מאוד של פרטים מתוך המכלול הגדול, ואפשר תמיד להאשים אותך בתור שאת כותבת תסריט, שאת פספסת חלק מהמוטיבים שבחיים הם קיימים, ואני בטוח שזכית למחמאות האלה. זה טבעו של כל סיפור, שאנחנו מבודדים אותו, מבודדים משהו, כי אנחנו צריכים להעביר לצופה או לקורא, או למעיין במקרה של הכלכלה, צריכים להעביר לו איזשהו משהו שהוא יכול בכלל לתפוס אותו באיזושהי צורה קומפקטית. וזה מחייב אותנו לספר סיפור יחסית פשוט. אנחנו עושים את זה בכלים פורמליים. מה היתרון וחיסרון של כלים פורמליים? יתרון אחד הוא בסטרי, גם בסיפור. פה, אני לא צריך להגיד לכם, את לא יכולה לעבור מתחילתו של הסרט לסופו של הסרט בצורה מופרעת. אם תעברי בצורה מופרעת, תגיד לך שאת מופרעת, או שהסרט מופרע ולא מעניין,
במודלים הפורמליים, המעבר שלנו מהתחלת הסיפור, הנתונים, הציור, סיפור, מי הם הפרטים, מה הם רוצים, מה הם עושים וכו', אל סופו, מה יקרה במרכאות, הוא כן תלוי, הוא כן דורש איזושהי הוכחה, או איזשהו, יש איזושהי עקביות, או איזושהי קונסיסטנטיות עם איזשהם עקרונות מסוימים. בחיים העקרונות האלה זה עקרונות של סבירות, ואת לא, אני לא חושב שאת יכולה לפרמל אותן. במודלים הפורמליים אנחנו כן עושים את הפרמול הזה, ולכן המעבר מתחילתו של הסיפור לסופו של הסיפור, הוא לא, הוא חייב לעבור באיזשהם מסננים, מסננות מאוד מיוחדות. אתה יכול לבוא עם preconceived idea? זאת אומרת להחליט, אם אתה יכול לבוא עם preconceived idea, זאת אומרת, לפי מה שאמרת עכשיו, אתה יכול להתחיל את המחקר שלך, יש לך אולי הנחה, אבל אתה לא יודע אם היא... נכונה או לא. אז יש כאן שני דברים. קודם כל, אני חושב שאת שואלת, האם אני יכול להגיע לכתוב את המודל לפי המסקנה, והתשובה ודאי שכן. כמו שאת יכולה לכתוב סיפור, שאת רוצה שבסוף יהיה משהו, ואת יוצרת התנאים שבסוף זה יהיה את רוצה. אם את רוצה להעביר מסר מסוים, אז את תכתיב בסיפור אחד, ואת רוצה להעביר את המסר האחר, תכתיב בסיפור אחר. שניהם יכולים להיות באיכות טובה. אין פה אמת. אבל שנייה, אריאל, מכיוון שאני... יש משהו שאני לא מבינה. זאת אומרת, שבעצם את כל מה שאנחנו מדברים על כלכלה, לפי מה שאתה אומר, זה מצב שאנחנו ממציאים, אבל יש גם נתונים שבעצם מוכתבים לנו ואנחנו צריכים להתנהל בהם. כן, אבל קודם כל אני שוב רוצה להדגיש, אני מדבר אך ורק על מה שקוראים תיאוריה כלכלית. אוקיי. יש חלקים של הכלכלה שהם חלקים אמפיריים, שמודדים דברים וכו' וכו', שזה אין לי שום התעסקות עם זה, ואני לא רוצה להגיד את זה. ענף חשוב מאוד בתוך הכלכלה, מרכזי מאוד, אולי קצת מעמדו ירד בשנים האחרונות, אבל עדיין מאוד מרכזית, זה ענף של התיאוריה הכלכלית, ובמיוחד הענף שנקרא מיקרו-כלכלה. ולמה הוא חשוב? באיזשהו מובן, המודלים האלה משמשים אחר כך אנשים אחרים כבסיס גם לבצע את העבודות האמפיריות. אבל אני לא רוצה להעיר על העבודות האמפיריות, יש לי מה להגיד, אבל זה לא לך שם. מה זאת אומרת, כל המנהיגים הרי משתמשים ביועצים כלכליים, תראי, אחד מהדברים שאותי בחיי הקצרים מקפיצים זה התיימרות. והתיימרות שמישהו בא וטוען שטענה מסוימת ומנמק אותה באמצעות הידע שיש לו, המודלים שיש לו, מתחום הכלכלה, או אפילו בתחומים יותר מסוימים שאני יותר מתמצא להם, זה תחום שתורת המשחקים. אין דבר שאני מתאהב יותר. אבל הם משתמשים בתיאוריות שלך? לא שאלה שהם תנאים שלי או של, לא שלי, יש טענות, הרבה כלכלנים, והרבה אנשי תורת המשחקים בצורה יותר מסוימת, שבאים וטוענים, אנחנו עכשיו כך, ממליצים כך וכך, או חושבים שיהיה כך וכך, או ממליצים לביידן או לממשלת ישראל לעשות כך וכך, ומשתמשים בנימוקים כאילו מתוך תורת המשחקים, מתוך הכלכלה. אני לא רוצה להגיד שזה תמיד מופרך, אבל זה מוגזם בצורה קשה ביותר, ובדרך כלל, או כמעט בכל מקרה שאני לפחות נתקלתי, לא היה לזה בסיס. כלומר, יש פה בעיה, יש פה המון פסיכולוגיה מהמון כיוונים. מה שחשבתי, יש פה פסיכולוגיה מהכיוון של הדובר, משום שאני חושב שרוב האנשים כן רוצים באמת ובתמים להיות אנשים מועילים. בצורה, עכשיו מועילים, יש כאן שתי רמות, יש מועילים במובן, אני יכול להגיד, אני אדם מועיל, כי אני חלק מהאוניברסיטה, מהעולם האקדמי, בעולם האקדמי בעיניי זה חלק מהתרבות המערבית שאנחנו מאמינים בה, ובמובן הזה תרומתי לעולם היא מאוד בלתי ישירה, כי אני חלק מהתרבות המערבית. יש כמובן את המשמעות היותר ישירה, אני מועיל במובן שאני נותן צעצה טובה לממשלת ארצות הברית, מה לעשות עכשיו נוכח המצב הכלכלי, אני צופה, נותן צעצה לך, איפה להשקיע בבורסה, וכו' וכו'. במובנים, יש פה שתי מובנים של מועילות. אני לא כופר במובן הראשון, אני תמה, או יש לי ספקנות רבה נגיד כך, בלשון זהירה, לגבי המובן השני, ובכל מקרה, מה שאני בטוח, יש שימוש יתר בטענה שיש לי סמכות לומר משהו. אה, אה, אה,
אבל כולם משתמשים ש... עכשיו, צריכה, מהצד השני, מהצד של ה... אז ככה, הדוברים רוצים להיות מועילים, במובן ה... ויש לי צורך להצדיק את הקיומי, ואני מצדיק את קיומי, האנשים רוצים להצדיק קיומה, בזה שהם מועילים, אני חושב שאני גם משכנעים את עצמם שהם מועילים. זה הפסיכולוגיה מהצד הזה. מהצד של הקהל, יש את הפנייה אל הכלכלנים, הסיטואציות הן מסובכות, והסיטואציות החשובות של החיים הן מסובכות. אז אם מדובר בנושאים ביטחוניים, אז מדובר בדברים סודיים, או מדובר באיזה מומחים לתחום הביטחון שיש להם כביכול או לא כביכול מה להגיד. אם מדובר בנושאים כלכליים, אז, אז, אז הציבור הכללי פונה אל כאילו המומחים, כאילו על הכלכלנים. ואז יש כאן שיתוף בין מי שהמאזין והדובר. הדובר רוצה להישמע וקשה לו מאוד, וגם אני מצאתי את עצמי לפעמים במצב מבוכה לבוא ולהגיד את מה שאני אומר לכם. זה לא תמיד נעים. דרך אגב, לפעמים זה מתפרש בכלל כיוערה. יש לי זיכרון, אחד המודלים שאני יותר התפרסמתי מהם, היה מודל של תורת המיקוח, ברגנינג, שזה אחת העבודות הראשונות שלי, ואז אנשים חשבו שאני מומחה למיקוח. פעם אחת מישהו פנה אליי עם איזה גוף ממשלתי, ואמר לי מה לעשות בכך וכך. ואני אמרתי לו, אין לי מושג, אני יודע, אני מתמקח גרוע, אין לי מושג איך מתמקחים, ואין לי שום אפשרות להציע לך עצה. והוא פירש את זה שנייה, והוא פירש את זה בתור יוהרה שלי, שאני לא רוצה להתעסק, לא רוצה לעזור לו באותו עניין פעולות. אז מה רצית להבין במחקר שלך? אבל זה בעצם כי זה לא מובן, יש משהו מאוד לא מובן. מה רצית להבין? מה רצית, למה עשית את המחקר הזה, נגיד על מיקוח? לא רציתי להבין כלום. אז למה עשית אותו? מה עניין אותך? זה שקודם כל יש פה שני דברים שאני צריך להגיד. דבר אחד לקראת, בגלל שבכל זאת נקרא לא אדם צעיר, אני קצת מסכם את חיי, אז אני לא חושב שהייתי עושה את זה שוב. זה דבר אחד. דבר שני, למה עשיתי את זה? כי היה איזה משהו מעניין, אבל זה לא משהו מעניין, לא היה כדי להזין את המיקוח, מעולם לא. אחד הדברים שאני מאוד גאה בהם, שאותו פפר שיחסית מצוטט הרבה שלי, אני גאה לא על הפפר, אני גאה על כמה שורות שמופיעות שם באינטרדקשן, במבוא. ושם אני אומר, והייתי ילד, אקדמית, התחילה דרכי, וכבר אז כתבתי משהו כמו, המודל הזה, הפפר הזה, הוא לא נורמטיבי, כלומר הוא לא אומר מה צריך לעשות, הוא לא פוזיטיבי, הוא לא מתאר את מה ש... והוא לא מתאר את מה שהעולם. הוא לא כזה ולא כזה. מה הוא? סיפור. מה הסופר, מה את מנסה לעשות כשאת מייצרת סרט, תמיד ברור לך מה בדיוק את רוצה לעשות, אני לא בטוח. לא, ברור לי רק על מה אני רוצה לדעת, מה מעניין. יש משהו יפה בעצם הסיפור, יש משהו יפה בעצם המודל, יש משהו נעים באינטראקציה עם אנשים, וחלק מהאינטראקציות, חלק מהעבודות שעשיתי, היו מועדו בעיני מסוימת לבקר עבודות אחרות, כלומר דווקא למסוף להכניס מקלות וגלגלים של ה... של המכונות. אבל למעשה, אבל תראה, אם אתה רוצה לחשוב על מיקוח, אתה חושב, אז אתה צריך גם לחשוב האם בני אדם הם רציונליים. אבל זה אני לא אמצא, אם האנשים רציונליים או לא, לא ברור לי מה שאלה כל כך ברורה, אבל אם נניח שהיא תהיה ברורה בכלל, אז זה משהו שאני צריך להסתכל על העולם, מזה בן אדם שצופה על העולם, נגיד בתהליכי מיקוח, מה שאני לא עושה, אבל אם אני הייתי צופה על העולם, ואם הייתי מכיר את עולם המיקוח, הייתי ודאי יודע הרבה יותר מה שפרופסור לכלכלה ומיקוח. יודע. לכן, במקרה הטוב ביותר, אז עבודות כמו לגבי המיקוח נותנות איזשהו אינטואיציה מסוימת, או מעודדים מחשבה ואינטואיציה על נושאים מסוימים. זה הכל. באותו מידה שאת לא יכולה להגיד שסיפור טוב, סיפור טוב, אני לא דבר אפילו סיפור רע, מה עושה סיפור טוב לעולם? כמה יש סיפורים טובים שאולי שיעוררו מהפכות. אני לא יכול להגיד לצערי על אף אחד מהמאמרים שלי שהם כאלה. אבל רוב הסיפורים, גם הסיפורים הטובים, הם לא מגלגלים, לא מעבירים איזשהו, לא מניעים את העולם באיזשהו כיוון מסוים ומשפיעים עליו בצורה ישירה. יש פה איזשהו, שוב, יש פה איזשהו שיח מאוד רחב על הנושאים הכלכליים, והוא נוגע באופן מאוד מאוד זהיר ומאוד לא ברור עם סוגיות של העולם. אילי, הוא פילוסוף, מה כלכלן? אתה בכלל פילוסוף. אריאל, מורי ורבי מנחם יערי, נהג תמיד לומר, להזכיר שכלכלה התחילה באמת מפילוסופיה. היא עברה מפילוסופיה, עברה לאורך השנים להיות משהו הרבה יותר אפליקטיבי, כאילו כביכול אפליקטיבי.
אבל תשמעי. תראה כמה היא משפיעה על פוליטיקה, כלכלה ופוליטיקה, ואגב צילי, אני לא תמצאת יודעת, אבל הוא מאוד איש פוליטי. אבל שנייה, לפני זה, אני רוצה קודם כל לדעת מה זה תורת המשחקים. אוי ובוי, זה השאלה שאני הכי שונא. אבל אני לא מכינה מה זה, אני צריכה לדעת על מה אתה מדבר. אז אני לא בטוח שאני אוכל לתאר את זה, ואני אפילו אגיד לך כך, אני הייתי, אני בדרך כלל ששואלים את השאלה הזאת, שאלו אותי לא מעט בחיי, גם בהופעות ציבוריות, אני מנסה להימנע מהשאלה הזאת. ואם אני נותן תשובה, אז אני נותן תשובה לאורך ההרצאה של כמה שעות, או של שעה או שעה וחצי, כי אני, לא, יש לא. סכנה, שנייה, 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 צילי, אני רוצה רגע להגיד משהו יותר חשוב. יש סכנה גדולה מאוד בשאלה הזאת ובתשובה. כי כל תשובה שאני אתן לך, היא לא תעביר לך בצורה, אני לא מאמין שאפשר בצורה טובה להעביר למישהו, גם לאדם מאוד אינטליגנטי, ומה עושה כתורת המשחקים, רק על ידי שניים שלושה משפטים. מה אני יכול לעשות? כן, אני יכול להטעות אותך. אני יכול להגיד איזשהם משפטים, שמהם תניחי שתורת המשחקים יכולה, ואני עכשיו מדבר על דברים אמיתיים, לא על דמיון שלי, שאת יכולה להסיק מזה, שתורת המשחקים יכולה לעזור עכשיו לביידן, לנהל אסטרטגיה בנושא של אוקראינה, או שתורת המשחקים יכולה לנבא מה תהיה התוצאה. תורת המשחקים לא יכולה לנבא, לא יכולה לתת עצה, לא יכולה להגיד שום דבר למלחמה באוקראינה, שתורת המשחקים אין מושג מה קורה באוקראינה, למעט אם הם חיים שם. היא לא נותנת טכניקה? טכניקה של negotiation? לא, לא, לא. שום פנים באופן. שום פנים באופן. היא לא נותנת כלום. היא לא נותנת שום דבר. היא לא נותנת שום דבר. תגיד, אם מחר חוטפים אותי ואתה רוצה לעשות מסע ומתן עם החוטפים, אתה לא משתמש בתורת... הייתי מציע ליאנקלה, הייתי מציע במקרה הזה, לא לזכור אותי, אלא יש אנשים מומחים, שאולי את מכירה כאלה, זה שנעלו בעבר מסע ומתן עם החוטפים, ולא שמו מעולם את השם תורת המשחקים, ומבינים את השיקולים האסטרטגיים הרבה יותר טוב מכל פרסי הנובל בתורת המשחקים. זה לא, אין לזה שום, אני לא רואה שום תובנה שאני הייתי יכול לספק. עכשיו, אני צריך פה, שוב, צריך להגיד, יש קצת עוד בלבול אחד שקיים, הוא שיש הרבה אנשים, הרבה כלכלנים, אני מכיר הרבה כאלה, שהם אנשים מאוד אינטליגנטיים. אנשים מאוד אינטליגנטיים, ואנשים שגם מכירים טוב את העולם. ומכירים איזכה לא טוב מאוד כל שטח, אבל יש להם הסתכלות, הם קוראים את האקונומיסט, הם קוראים את הניו-יורק טיימס, הם יודעים על העולם, הם מתעניינים בעולם. עכשיו, חלק מהאנשים האלה, לא כולם, יש להם גם common sense, וזה גם כן תכונה שלא מחויבת בהיותך פרופסור, לא אומר שום דבר שיש לך common sense, אבל אם יש לך את התכונות האלה ואתה תולך אחר כך תשבי נגיד לך ככה, אני מאמין שיש לי common sense, כן, כמו כל בן אדם, לא אני מאמין, אני חושב שאם אני יושב באיזושהי ישיבה של אני יודע איזשהו ארגון ואני אבין מה הוא עושה הארגון הזה ויהיה לי קצת חומר רקע וכו', היכול להיות שאני אוכל לתרום משהו לשיחה שתתנהל שם. אני מניח שחלק מהדברים שאני אומר יהיו שטויות, ויכול להיות אבל שמתוך ראייה חיצונית של אני, לא אני עכשיו, אני באופן גנרי, אני וכמוני יוכלו במצב כזה לתת איזשהם רעיונות שאותם אנשים שרגילים לשבת בארגון הזה, ואם זה יהיה ארגון צבאי או ארגון פוליטי או ארגון בוטחר, לא חשבו עליו קודם. זה בהחלט יכול לקרות. זה בהחלט יכול לקרות, ובמובן זה, אבל הדבר הזה אין שום קשר ישיר עם שום דבר שאני עושה, ואני לא משתמש בשום, לא הייתי משתמש בשום מודל, ובשום ידע ישיר מהעולם שלי. באופן כללי, עצם עובדה... אז למה הוא טוב העולם הזה שלך? אני לא יודע. תראה, יש נובל פרייס, יש פרס ישראל, זה די. אז שייך לנובל פרייס, זה שייך, זה, אני, אם זה טוב, זה כמו שאמרתי לך בהתחלה, זה, אם זה טוב, ואני לא, תראית, אני לא מטיף לאנשים ללכת ולעסוק במקצועות האלה, בכלל לא. להפך, הרבה סטודנטים מוכשרים, אני אומר להם להתרחק מזה. אבל אם זה טוב למשהו, זה טוב בגלל שזה חלק מתרבות כללית. התרבות הכללית הזאת מאפשרת דיונים מופרעים, פתוחים, ועל כל דבר, ובמובן הזה, הדברים האלה מתנהלים, זה זזים ימין, השמאלה, למעלה, למטה, ממציאים דברים וכו'. יש איזה יופי לדברים האלה, זה מי שמבין בזה, הצרה היא רק
שהיופי הזה הוא נגלה רק לקבוצה קטנה מאוד של אנשים. בעניין. כי אולי כל יכול לראות ציור, אני לא אומר שכל ציור כל אחד מבין או מתרשם, אבל בכל זאת יש משהו הרבה יותר רחב, לך יש קהל יותר רחב מאשר לי, במובן שאפשר לצפות בסרט שלך ולהתרגש, לאהוב, לסנוא וכו'. מקבוצה קטנה מאוד של אנשים יכולים לקרוא את הפייפרים שאנחנו כותבים. אבל החיים, שוב אמרתי, בכנות, אני לא בטוח שהייתי בוחר בדרך הזאת, אם הייתי עכשיו מתחיל את חיי מגיל 20. במה היית בוחר? אני רציתי להיות, כל חיי רציתי, כל חיי הצעירים רציתי להיות מה שביתי מגשימה, וזה להיות סנגור של מסכנים, זאת אומרת public defense. סנגוריה ציבורית, הבת שלי עובדת בסנגוריה ציבורית בתל אביב, והיא עושה עבודה נפלאה, הרבה יותר נפלאה מאשר אני עושה, גם מעניינת, גם נפלאה, וגם מועילה לאנשים, וגם לא מכניסה. כן, בסדר, אז נכון שאני מרוויח יותר ממנה, נכון. כן, כן. תגיד, אבל עדיין יש כזאת השפעה של הכלכלה על הפוליטיקה, אז אתה חושב שזה הכל... אבל מה שאת מדברת, השפעה של הכלכלה על הפוליטיקה, זה לא מה שהוא מדבר. זה לא מה שהוא מדבר, אבל הוא מסתכל על זה. הוא מסתכל. לא, אני לא מסתכל על הכל, אני מסתכל באופן חלקי. מה? תראי, חלק, מה זה הכלכלה משפיע? השאלה אם הכלכלנים משפיעים, או מי משפיע? זה לא הכלכלה, היא לא גוף שמשפיע. ברור, הנושאים הכלכליים הם נושאים חשובים של חיינו, וזה כולנו, כמעט כולנו מסכימים. אלא אם כן התופסת באמת איזו עמדה מוסרית קיצונית. אבל כן, אז זה חלק חשוב של חיינו. האם באיזה מידה אנשים כמוני משפיעים על מקבלי ההחלטות? תודה לאל, אפס. האם יש כלכלנים שמשפיעים? כן, יש כלכלנים שמשפיעים. זה לא אנשים מסוג, לא האנשים שאני הולך איתם בסמינרים בדרך כלל. כלכלנים למשל יכולים להחליט אם... אם אנחנו נהיה קפיטליסטים או סוציאליסטים? לא, זה נושאים, זה נושאים, זה נושאים חברתיים, פוליטיים, ששוב, אני לא רואה בדיוק, יכול להיות, שוב, יכול להיות, אני בהחלט חושב שאנשים שהתעסקו, זה לא בכלכלה כל חייהם, שבאופן כללי מתעניינים בזה, ויכולים לקרוא כל מיני דברים שלך יהיה, לאדם יהיה יותר קשה לקרוא וכו'. אבל בעיקר זה עניין אותם, אותך עניינו דברים מסוימים בעולם, ואנשים אחרים מתעניינים בנושאים האלה, אז יכול להיות שיש להם יותר מה להגיד מאשר לאדם אחר, ואם הם אנשים על אינטליגנטים, בוודאי. אבל אני לא חושב שהרוב הכלכליים שאני מכיר אותם, לא כולם, יש מאותם כן, אבל מעט מאוד התעסקו בשאלות האלה, השאלות הפוליטיות הגדולות, האידיאולוגיות הגדולות, של מה שאולי אנחנו, שלושתנו התעסקנו אולי בתנועות נוער בפעם האחרונה, אבל את השאלות האלה, אולי הילדים או הנכדים שלנו שואלים יותר, אנחנו הדור בדיוק שלא שואל את השאלות האלה, אנחנו הדור של, שאולי ניצל את כדור הארץ ואת העולם בחיים בתקופה אולי הכי מורשרת של האנושות. אבל אריאל, בפעילות החברתית שלך, אתה כן עושה דברים... הפוליטית. כן עושה דברים שהבת שלך מתעסקת בהם. אז אתה יכול לשתף אותנו קצת? אני לא עושה הרבה, בטח לא עושה מספיק. התעסקתי בפוליטיקה באיזשהו מובן פעמיים בחיי. פעם אחת היה בשנים, ב-77, אחרי המהפך, אז... אז הייתי, אני ויחד עם חברים אחרים בירושלים, הקמנו תנועה שנקרא תנועה לצינות אחרת, שהגלגול שלה אחר כך היה מכתב הקצינים בשלום עכשיו, והתעסקתי כשנה, הקדשתי אז לפעילות הזאת, ואחר כך ב-81 שוב הקדשתי שנה לפעילות לשלום עכשיו, התחתה, אז לכן, כלומר בערך שנתיים בחיי התעסקתי בפעילות פוליטית כמעט, באותן שתי שנים, בשתי השנים הללו התעסקתי בפעילות הפוליטית כמעט באופן בלעדי, אבל אני לא פוליטיקאי, אני פוליטיקאי גרוע, אני גם לא מנסה פוליטיקאי, אני חושב שיש לי, היה לי בשני המקרים האלה קצת איזשהן יכולות של סטארט-אפ, לא יכולות של ניהול. אבל חשוב לך שהקול שלך יישמע, כתבת הרבה בעיתון.
שנייה, ומקרה שני היה באמת במקרה שציפי תיארה, וזה שהיו הרבה שנים, לאורך שנים ארוכות, באוניברסיטת תל אביב, ניהלתי מאבק, מאבק, אני לא אוהב אותה, אבל ניהלתי משהו, מהלך. מהלך יותר טוב, שלטובתם של העובדים הקבלניים. עכשיו, הסיבה שדווקא בחרתי בנושא הזה, היו שתם שתי סיבות. סיבה אחת, קודם כל, זה היה בחצר שלי, זה היה באוניברסיטה שלי, זה היה בתוך הבניין שלי, זה לא משהו רחוק, זה משהו בתוכי. ודבר שני, זה היה קצת איזשהו גם סוג של מחאה כלפי הסביבה, כלפי הקולגות, כלפי האוניברסיטה, שמצד אחד אנחנו מציגים את עצמנו כאילו אנחנו מאוד נאורים, ומצד שני, כשמדובר בחצר שלנו, אז אנחנו עיוורים. והסיפור הזה, דרך אגב, לא נפתר. נעשו כל מיני מהלכים, יש שיפורים, היו שיפורים, יש כל מיני אנשים שכן מנסים לבצע גם עכשיו מהלכים לשפר את הסיטואציה, אבל בגדול הסיטואציה לא נפתרה, כי עובדים באוניברסיטה כמו תל אביב, זה לא מיוחד לתל אביב, זה בהרבה מוסדות שרוב המנהלים אותה, ורוב החברים בה, ורוב הנוכחים בה, עם מצביעי שמאל, אם יש בדבר כזה בכלל, וכולי, יש בתוך העולם שלנו, יש לפי דעתי אי צדק משווע קשה שהוא מעיד על עצמנו ולא, כלומר יש פה שני דברים, דבר אחד זה באמת לעזור לאותם אנשים ודבר שני זה באמת מעיד על עצמנו ועל השניות שלנו וההתעלמות שלנו מהרבה פעמים מהאינטרסים יש יותר מדי שוויון נפש כן, אבל יש איזה ניגודיות אצלך, בכל זאת. מצד אחד, אתה מודה שהפרסום שלך ומה שאתה מתעסק בו במדע, זה מעט אנשים, באמת, אתה יכול לגרום לשינוי בסקציה מאוד קטנה או משהו כזה, בכל אופן אתה לא מגיע להרבה אנשים. ומצד שני, כנראה מאוד חשוב לך, וזה פנטסטי בעיניי, להשמיע את הקול שלך הפוליטי. אתה כתבת המון בעיתון, כדי שישמעו. זאת אומרת, היה חשוב לך שישמעו את הקול הזה, הקול במקרה הזה הפוליטי, בעיקר נגד הכיבוש, או אם כי כתבת על המון דברים, זה לא נכון, אבל... כתבתי על הרבה דברים, באותן שנים שכתבתי, אני כמעט... הפסקת? כן, הפסקתי, לא, זו שאלה הפסיכולוגית שלי, למה הפסקתי? למה הפסקת? לא יודע, אני לא יודע, אין לי תשובה, אני פה ושם... אתה לא מבחות, בכל אופן זה כאילו היה... למה כתבת? למה הפסקת? כתבתי כי בגלל הסיבה שציפי ציינה, פלוס זה שנהניתי מזה, כלומר נהניתי מהמלאכת הכתיבה, אני לא כותב קל, זה 500 מילה לידיעות אחרונות, או 700 מילה לארץ, היו לוקחים לי בין יום ליומיים, באמת. לא מרגישים של עבודה. המון עבודה, ואני, זה לא, אני לא שוטף ולא זורם וחשוב לי הדיוק וזה, זה שוב ושוב ושוב ושוב, וזה המון עבודה. אבל למה, אבל נהניתי מזה בשלב מסוים. כתבתי ספר אחד בעברית שנקרא אגדות הכלכלה, שהוא באיזה מובן מסכם את הראייה שלי של אני והכלכלה, והראייה שלי של מה זו תיאור כלכלית באיזושהי צורה שהיא לא לגמרי, לא הצלחתי לעשות אותה פופולרית, אבל משהו ביניים בין פופולרית למקצועית. וכשכתבתי את הספר הזה ועבדתי עליו כמה שנים, אז באמת גיליתי את ההנאה מהכתיבה, מהתיקון, מהמאבק הזה של לבחור את המילה הנכונה והביטוי הנכון. אבל נהניתי מזה, אז זה הנאה אחת. ודבר שני, אני כן נהנה גם לפעמים מהפרובוקציה, כאן כן נהנה מלהביע דעה. אני אף פעם לא... ניסיתי לא להביע אף פעם דעה, שהיא דעה שכבר כתבו עליה או שאמרו עליה, וניסיתי תמיד להביע דעות שהן, אם לא היה לי דעות מעניינות או בעיניי או מקוריות, אז פשוט לא כתבתי. אני לא מוצא ערך, בעיניי אין לי את הערך הזה, אני לא עיתונאי, אני לא צריך כל שבוע לפרסם מאמר,
אז כתבתי כש... זה היה לי מעניין, זה היה לי מעניין, מאוד מעניין אותי האינטראקציה עם בני אדם. אחת הבעיות עם המקצוע שלי הוא שבדרך כלל אין לי אינטראקציה עם בני אדם, יש אולי עם קולגה, עם שניים, אבל אין את הסמינר, אני מאוד אוהב את הסמינרים, אני מאוד אוהב ללמד, אני אוהב להרצות, אם הייתי יכול להרצות לקהלים גדולים, הייתי שמח להרצות לקהלים גדולים. אני כן אוהב את המקרה. צריך להבין אותך כדי להגיד. אתה שואל היום שאלות אחרות, מה ששאלת לפני אפילו 10 שנים. לא יודע, אני חושב ש... אני מניח שהתשובה בעצם... לא יודע, אין לי פה איזה משהו חכם להגיד. יש, ודאי שהתעניתי עם השנים, אבל אני לא חושב שבאיזשהו גדול, באיזשהו מובן, השאלות והעניין שלי, התמות המרכזיות נשארו אותן תמות. הדעות השתנו. התפלאי לשמוע שלמרות דעותיי השמאליות יחסית, אני אוהב את הביטוי הזה, אבל אני אגיד, אנטי-כיבושיות החריפיות וכו', אז בפעם הראשונה שהצבעתי לבחירות לכנסת, הצבעתי למפלגה שאת לא תאמין לי שהצבעתי בשבילה, זו הייתה מאותה מפלגה של ישראל אלדד, שהיה, זה היה 69, זה היה פעם ראשונה, והייתי בצבא אז, והצבעתי לישראל אלדד, הוא לא קיבל הרבה קולות, הוא לא עבר, וישראל אלדד זה לחי, וזה משם אני בא, זה התקווה הגדולה שיש לי על העולם. שיכולתי ללכת משם אל, אני עדיין דרך אגב אדם לאומי, התיאוריות שלי הן לא השמאל הקלאסי של תל אביב, אני אפילו את השמאל הקלאסי של תל אביב אפילו אני לא אוהב. מה למשל, מה זאת אומרת, אתה לאומי והם לא? אני חושב שהתפיסה שלי באה יותר מתוך, יש הבחנה נגיד בין תפיסות לאומיות ותפיסות אוניברסליות, אז אני חושב שאני כן בא מהתפיסות הלאומיות. התפיסות הלאומיות שלי שוללות את הכיבוש מכל וכל, וזה לא מתוך תפיסה אוניברסלית, זה בא מתוך התפיסה הלאומית. אני כן, יש לי בנושאים מסוימים, אני אפילו מסכים עם אני מוכן להסכים עם הימין, בצורות שאולי יפתיעו אותך, ואני לא בעד משפט נתניהו דרך. אז אני גם חושבת שמשפט נתניהו הוא משפט מיותר. מיותר, משפט שלא ייגמר, משפט שהוא מביע הרבה תסכולים שלנו, והוא לא משרת שום דבר אלא בעיניי אמיתי. אבל סתם אמרתי, זה רק כדוגמה, זה שאני לא אוטומטית מזדהה עם השמאל, אני הייתי דרך אגב, אני לא אדם דתי, הייתי בחרותי, הייתי עד גיל 28 הנחתי תפילין. רגע, אתה היום, אתה, למשל, אני רואה את עצמי בורה, באמת. למרות שלמדנו תלמוד בתיכון, לא זוכרת, במציע, לא זוכרת כלום. אתה חוזר פה ושם כדי לחזור למה שלמדת או מה שאתה... קיצור, מתקרבת קצת לערכים של היהודים. לא, וזה אחת הביקורות שיש לי על עצמי, כן, לא, אני חושב ש... אז אתה מוזמן על חוק הזה, סוגר לך על היום כיפור שלנו? אני חושב שה... זה לא שאלה של יום כיפור, זו שאלה, אני חושב שדבר שאני מרגיש שאני מחמיץ, בין השאר בגלל אורך החיים שלי, שאני אמצא 3 חודשים מניום ותשעה בארץ, ובגלל כל הדברים האחרים של החיים, אז אני חושב שאחד הדברים שכן הייתי רוצה לעשות, זה כן ללמוד באשר ללמוד. ללמוד במובן, לא במובן האמוני. אני אף פעם לא האמנתי באלוהים בצורה שהלכתי וביקשתי ממנו בקשות. ללמוד, כן. לא אין לי רגשים, אין לי את הנושא הרגשני. יש את הנושא ה... כן, זה... בסופו של דבר, דיברת על הנס קפה. אז הנס קפה, למה אני אוהב את הנס קפה הזה? אני... כי הוא מזכיר לי את אמא שלי. נכון. כי אמא שלי... אתה ליטרת הבוץ. לא, זה הרבה יותר חשוב. מאשר שישת את הבוץ הנס קפה. אני חושב שישת את התאי בכלל, כמו שאני זוכר. לא, אלא שאמא שלי, כשהייתי ילד, הייתה מפנקת אותי. הפינוק שלה היה שבערב, היא הייתה ביתי ילד.
היא הייתה מחממת חלב עם מים חמים, בטח 3 כפיות סוכר, ושמה איזה 1/4 כפית של נס קפה עם איזה קופסה קטנה, שנשמרה והספיקה לאיזה שנה. אז הנס כזה, היא חינכה אותי לנס קפה, וכשאני חושב על נס קפה, אני חושב על אמא שלי. אז אנחנו כולנו נכון. הסיפור הזה. נכון. זהו, אבל אם היית עכשיו מקדיש, מחליט להקדיש ללימוד משהו, כאילו במובן שאתה מדבר, מה זה יהיה? תלמוד. מה? תלמוד. תלמוד? רק תלמוד. בדיוק, אגב, את מבינה שהבאתי, מצאתי אצלי אתמול באוניברסיטה, בתא שלי, את הספר של בעלך, המנוח, תלמוד, תלמוד הבבלי מול התלמוד הירושלמי, תלמוד הבבלי מול הירושלמי, ספר נהדר, אני אתן לך אותו, אני אתקשר אליך, יש אותו בבית. אז זה כל פנים, המוטיבים, המוטיבים הולכים אחורה, זה הבית, זה משהו, הבית, ביתה, וכו' וכו'. את מבינה, את מדברת עם אחת, תסתכלי איך לדבר, שקית עילית, מדבר על אימא, על התלמוד, את יודעת כמה פרסים יש לו? את מדברת על ישראל ופרס אמני, לחבר באגודה היא ואגודה הזאת והאמריקן, אמריקן ארט אנד סייאנס. גם לכם. היה כיף, לא? נעים מאוד. אתה גם קצת נהנית? כמובן. אתה תקבל את הנס קפה.